אם אתם חושבים שעושים יותר מדי עניין על זה שהמזון המעובד מזיק או מפחידים אותנו בסך הכל זה אוכל, הווידאו הזה בשבילכם. שלום, שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל ויוצרת שיטת יעד, שיטה לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת. הסיבה שכל כך היה לי חשוב להביא את המידע שאני הולכת להביא לכם דווקא עכשיו זה בגלל שאנחנו עומדים לפני חג הפסח. וחג הפסח זה הפך להיות, במיוחד בעשור האחרון, חג המזון המעובד. פעם לא היה מה לאכול בפסח. היה בשר, עוף, ביצים, תפוחי אדמה, טוב, מי שהיה לו מזל ואוכל קטניות אז היה, אבל היה מאוד מעט מזון מעובד. ובשנים האחרונות עם ההתפתחות של טכנולוגיית המזון האפשרויות לעשות כאילו אוכל חמץ בפסח, או כל כן מיני תחליפים של מה שאנחנו רגילים לאכול שיהיה עדיין את הדברים האלה, אבל רק כשר לפסח, הופך אותם, והרבה פעמים זה אפילו יותר טעים מאשר ביתר השנה, הופך את המזון דווקא בפסח עכשיו ליותר ויותר מעובד כל הזמן. עוד דבר זה שפסח זה חג ש... יש הרבה ארוחות חגיגיות, אז יש יותר מנות אחרונות, יותר ארוחות מאוחרות, יותר מנות בכל ארוחה, וזה גם הרבה פעמים דווקא זמן שאין לנו את הזמן להכין את הדברים, אין לנו את הרוטינה שלנו, אז עושים כל מיני הנחות לעצמנו, גם בגלל שזה כאילו אין חמץ, גם בגלל העניין הזה שאנחנו לא ברוטינה שלנו, ואנחנו עושים לעצמנו... כל מיני הנחות עם האוכל. עכשיו זה לא בהכרח דבר רע, אבל בואו נהיה, נו, לא נשים את הראש שלנו בחול ונבין כשאנחנו עושים את ההנחות האלה מה קורה. ובבקשה, אל תשכחו לעשות לייק ולשתף את הסרטון הזה. ובשביל זה אני מאוד מאוד היה לי חשוב להביא לכם דווקא עכשיו את הסיכום, את העניין הזה שהתפרסם לאחרונה. בשני כתבי עת הכי מקובלים בעולם בתחום הרפואה, משהו שנקרא אנליזת מטריה. זאת אומרת, שלקחו כל מיני עבודות שעשו מה שנקרא במטה אנליזה. זאת אומרת, לקחו נגיד עבודות שקשורים למזון אולטרה מעובד. מה זה מזון אולטרה מעובד? זה יש שי, היום... קלאסיפיקציה מקובלת למזון שהוא לא מעובד, שהוא אה, אה, מעט מאוד מעובד, שהוא מעובד אבל אה, כאילו באופן ברמה בינונית ומזון אולטרה מעובד מזון שהוא אולטרה מעובד, ultra-processed foods, מזון שהוא אלטרה, אולטרה מעובד, זה אומר שעשו הרבה מניפולציות לאוכל, זה אוכל שלא כל כך מופיע בטבע, זאת אומרת, לוקחים אולי איזה משהו, מוציאים ממנו כל מיני דברים, מוסיפים לו כל מיני דברים כמו סוכר ושומנים וחומרי טעם וריח ומתחלבים וסיבים כל מיני דברים כדי לשנות את המרקם שלו, את הטעם שלו, את חיי... יהיה המדף שלו. זאת אומרת, זה הרבה מעבר לרק מה שיש בתוך האוכל, זה מה עשו לו. וזה מזון אולטרה מעובד. אז זה בדיוק ההבדל בין, נגיד, להכין לחם בבית, או שקשורים לחם שהוא לייט והוא זה, והוא פה ושם, ויש לו 15 רכיבים. אז זה מזון אולטרה מעובד. מזון, ואז העבודה שנעשתה, החוקרים, של הכתבה הזאת, המאמר הזה שהתקבל באמת ב-British Journal of Medicine ו-Lancet, שזה באמת בעולם הרפואה זה שני כתבי העץ של הטופ. אז האמת אמרו ככה, אנחנו ניקח את כל העבודות שעשו על הנזקים של צריכת מזון אולטרה מעובד. ואנחנו קודם כל נדרג אותם. Uh, ניקח את כל אלה שעשו כאילו אנליזה של העבודות האלה ונדרג אותם כאילו מה קורה לגבי אריכות uh, uh, חיים, מה קורה לגבי בריאות מטאבולית שזה כל הנושא של סכרת סוג 2, יתר לחץ דם, השמנה, זה כל אלה נקראות מחלות מטאבוליות. בואו נבדוק מה קרה בכל העבודות שעשו על צריכות מזון אולטרה מעובד ובריאות הלב. אז ובריאות הנפש, וממש לקחו, המ... <coughs> סליחה, לקחו המון המון תחומים. בסך הוק, ואז הם דירגו את העבודות, עבודות שיש להן אה, הוכחה חזקה מאוד, שאיכות המחקר היא טובה מאוד, היא טובה, היא בינונית, היא לא משהו, ממש דירגו את זה ככה. כל האנליזה הזאת נעשתה על כמעט עשרה מיליון חולים. אז זה נקרא אנליזת מטריה, לעשו אנליזה על כל האנליזות שעשו בעשור האחרון. ומה הגיעו למסקנה? כמה, מפ... כמה מפתיע, הגיעו למסקנה שקודם כל צריכה של מזון אולטרה מעובד מקצר חיים, הוא מביא לתמותה יותר מוקדמת. היא מקדמת מחלות כמו סכרת סוג 2, השמנה, אבל מה שמעניין, היא גם מביאה סיכון להתפתחות של מחלות נפש כמו חרדות ודיכאון. זה היה מדובר גם, היה הוכחה מובהקת שזה גורם למחלות לב. ועוד, וסרטנים מסוימים. אני רוצה להראות לכם את הכתבה הזאת. אגב, הכתבה הזאת לא צריך לשלם עליה, היא כאילו פתוחה וחינם לכל אחד, אפשר להוריד אותו, הנה זה ככה, אפשר להוריד אותו מהאינטרנט. הקישור למאמר הזה, מי שירצה לקרוא אותו, יהיה בתוך התיאור של הסרטון ביוטיוב או בתגובות בפייסבוק. זה נקרא ultra-processed food exposure, חשיפה למזון אולטרה מעובד. and adverse health outcomes ותוצאות מזיקות לבריאות. umbrella review איזושהי review, אה, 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 שכחתי מהמילה, אבל כאילו כמו שאמרתי, אה, אה, אנליזת מטריה וגם על האפידמיולוגיה. זאת אומרת, ממש להסתכל על זה ברמה של אוכלוסיות. ועכשיו אולי יש כאלה שדווקא יודעים דבר או שתיים לגבי מזון אוטרא מעובד ויגידו מה חידשו. החידוש הוא שהיום אי אפשר להגיד, אף חברת מזון לא יכולה להגיד שלא הוכח שמזון אוטרה מעובד מזיק. זה הוכח מעבר לכל ספק. ואנחנו בעצם עומדים היום באותו מקום שהיה בשנות ה-60, של uh, חברות הטבק שהוכיחו, uh, סליחה, שמות ה-80, לא ה-60, שהוכיחו מעבר לכל ספק מכל המחקרים המדעיים שנעשו, שעישון ומוצרי טבק מזיקים וגם ממכרים. Uh, ואז מה אמרו חברות הטבק, ואולי זה יישמע לכם קצת מוכר על השיח החברתי שקורה עכשיו. אוקיי, okay, אבל גם אם זה מזיק, לא צריך משטרה שיגיד לאנשים מה לעשות או לא לעשות. יש לאנשים בחירה חופשית, לעשן או לא לעשן, תניחו להם. למה אתם נוברים לתוך החיים שלהם וכאילו מתערבים בהחלטות של אנשים? אנשים צריכים להיות אחראים לעצמם ולהחליט בשביל עצמם. לא עושים ככה לגבי שכן לשים מס על שתייה מתוקה או לא לשים מס על שתייה מתוקה. אבל הנה העניין. במקביל לטענה הזאת שלא צריך להיות משטרת האוכל, מה האוכל שהכי זול, הכי משווק, הכי זמין, נוצרה איזושהי תרבות שזה מה שהכי מקובל שנותנים, וזה פינוק, וזה נחמד, וזה איזה, ואם אנחנו לא אוכלים שום דבר של המזון המעובד, אנחנו חוסכים מעצמנו איזה שמחת חיים יש, כי שוקולד זה שמחת חיים? אז האם באמת אנחנו באמת בבחירה חופשית עם כל מה שיש לאכול כשבאים לאיזה פגישה במשרד זה בורקס וקרוטונים? אז בואו נחשוב באמת אם זאת המציאות שאנחנו היום במציאות של בחירה חופשית. ואני חוזרת למה שאמרתי בתחילת הווידאו ה... הזה. פסח זה חג המזון האולטרה מעובד. אז מה אפשר לעשות? אפשר לעשות הרבה. קודם כל, זה לא אומר שעכשיו לאכול רק ביצים קשות וירקות, אה, כאילו, וגזר ומלפפון. אבל, בואו נהיה קצת יותר מודעים לאיזה אוכל אנחנו אוכלים בפסח. קודם כל, תקראו את הרכיבים של כל מוצר שיש לו תווית. ואני אגיד לכם שאני תמיד אומרת ללקוחות שלי שבאים לתוכנית שלי של שיטת יד ולומדים את שיטת יד ורוצים להיגמל מסוכר, אני אומרת להם ככה, אני אומרת להם, יש עיקרון, באנגלית אני אומרת את זה, If it's too good to be true, you are probably right. אם זה משהו נראה כאילו לא, לא מסתדר, זה טוב מדי, זה, זה יותר מדי הבטחות, כנראה שאתם צודקים. תזכרו. לא משנה כמה צבעים של חום וירוק יש על העטיפה, צריך לספוח את העטיפה, להסתכל על הכתב הקטן, תביאו איתכם לקניות את המשקפי ראייה שלכם, את המשקפי קריאה, או אפילו איזה vein, זכוכית מגדלת, ולקרוא את הכתב הקטן, הקטן על גב האריזה. אם יש שם יותר מארבעה-חמישה רכיבים, כנראה זה כבר בתוך התחום של מזון אולטרה מעובד. אם יש שם רכיבים שאין לכם במטבח, זה אולטרה מעובד. אם זה, אתם מבינים שמלקרוא את הרכיבים לא הייתם יכולים לדעת איזה מוצר זה, זה מזון אולטרה מעובד. אז תאכלו פחות. אני, אם אתם מחליטים לאכול בחירה חופשית, בסדר, אבל לפחות שתדעו מה אתם אוכלים. בואו נוציא את הראש שלנו מהחול. בואו לא נשלה את עצמנו שאם אנחנו, אם משהו, יש איזו הבטחה שזה מוצרים טבעיים בלבד, ביג דיל, גם הרואין זה ממוצרים טבעיים בלבד. תהיו חכמים, תהיו צרכנים חכמים. עוד דבר שאני אגיד לכם זה שעכשיו בפסח כשאנחנו עסוקים ויש הרבה ומצד שני מבשלים הרבה ומצד שלישי יושבים ליד השולחן הרבה אז באמנות האחרונות אולי במקום שיש שלוש בחירות של עוגות וגלידה ומתג... פרווה שיהיה דבר אחד מעובד ופירות תתחילו לה... להגביר את הבחירות הבריאות והטובות אוכל אמיתי ולהוריד את המפלס של המזון המעובד. יוצאים לטיול? כן, תשקיעו את העוד עשר דקות, רבע שעה, ותביאו קופסה של ירקות חתוכים, יחד עם הצ'יפס והעוגה והלא יודעת מה. וקודם תוציאו את הירקות. אחרי זה תוציאו את הדברים האחרים ואתם תראו שרק בשינויים קטנים כאלה של כאילו רק לשים קצת יותר מודעות פתאום אתם יכולים לראות שיש בחירות יותר טובות. אז באמת הווידאו הזה לא מיועד למי שלא אוכל סוכר וקבח. הלקוחות שלי יקבלו את הזום שלהם איך לנקות את הראש וגם את ה... להשאר, להישאר עם גוף נקי מסוכר ואכילה ממכרת גם בפסח. אבל גם מי שלא מכור לאוכל, גם מי שרק רוצה לאכול קצת יותר בריא, אל תשלו את עצמכם בפסח, שזה שזה כשר לפסח ואולי גם יש איזה הבטחות בריאות על האריזה, אומר שזה בריא. גם אם כתוב דגנים מלאים, תהפכו את האריזה, תקראו את הרכיבים, תראו מה קורה. בואו לא ניתן לחברות המזון לעבוד עלינו. במיוחד במיוחד בפסח. שיהיה לכם חג שמח ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.